או שאתה יכול להגיד, יודע מה, לא מחויב, אין לי בעיה, אני רוצה להגיש רע גם כן. לא, למה דווקא לא מרגיש טוב? מרגיש לי די מחויב. אה? בשלב זה. אז למה די מחויב? בוא נתבונן בזה. למה לא 100% מחויב? כן, למה לא 100%? לכאורה, מה, אחי, יכול להיות שלא תרצה להגיש טוב? אז למה לא ממש? למה אתה מדבר בצורות יחסיות כאלה? כי ניסיתי לשקול את האופציה, אבל אני... תקשיב, אחד הסיבות שבן אדם לא מרגיש טוב, מספיק, או לא משיג את מה שהוא רוצה, זה כי הוא לא מספיק רוצה את מה שהוא רוצה. כן. אבל אחד הסיבות שבן אדם לא מרגיש טוב, זה בגלל שהוא לא באמת קם בבוקר ושואל את עצמו, זהו, לא מעניין אותי כלום. אני חייב להרגיש טוב ואני חייב למצוא את הדרך, ולא יודע, אני מס לי כל הזמן לרטוף אחרי הזנב של עצמי, אני צריך לפצח את העניין ולהרגיש את הטוב הזה וזהו, לסיים עם העניין. או לדעת שאין פתרון, ואז אם אתה יודע שאין פתרון, אז זה גם כן סוג שמשחרר אותך. אתה אומר, טוב, אז אני כבר לא מצפה יותר, כאילו, כי אין פתרון. נכון. אוקיי, עכשיו, מה שאני אומר, זה, יש לך סוג של מטרת על, להרגיש טוב, אבל השאלה כמה אתה זוכר אותה. וכאילו, השאלה היא למה היא לא ממלאת אותך? המטרה הזאת של אני רוצה להרגיש טוב, למה היא לא בפוקוס? כאילו, למה אתה מדי פעם אומר, רגע, מה אני רוצה בכלל? אני רוצה להרגיש טוב. אתה מבין את הכוונה? כן, אבל אני חושב שאני... אני כאילו, כשאני גיליתי שאני רוצה להרגיש טוב, אז מה שאין לנו, תזכר להרגיש טוב. כאילו... אם נגיד יש בן אדם, נגיד, שהולך לישון בלילה, דוגמה, לפני שהוא הולך לישון, נגיד, הוא חולם חלום. כאילו, לא חולם חלום, כוונה כאילו, מנסה לחשוב על משהו. אז נגיד, הוא חולם שיהיה לו כסף, הוא חולם שהוא יכיר מישהו, חולם. כן. אבל בוא נחלום על זה ש... עכשיו, אבל יש שלב מסוים, שאתה לא חולם על זה יותר, כי אתה אומר, רגע, אני בכלל מנסה להרגיש טוב, ואני יודע שאם אני אעשה ככה בגלל, זה בכלל לא ייתן לי את הטוב שאני מחפש. אז אתה באמת מפסיק לחלום. כאילו אם עכשיו אתה באמת לא חולם על זה יותר, כאילו באמת אם אומרים לך קח כסף, דוגמה, אתה אומר מה זה ייתן לי, כאילו, אבל מה שאני רוצה זה לא ייתן לי, כאילו בשביל מה לקחת את זה, כאילו מה זה ייתן לי. נכון, אז כאילו שהבנת שאתה רוצה להרגיש טוב. אבל אז אתה כבר חולם על משהו אחר, אתה חולם על מצב שבו אתה תמיד רוצה את המציאות נגיד. אוקיי. אתה כאילו נגיד נכנס לדימון מודרך, בוא תדמיין שאתה תמיד רוצה את מה שקורה. כן. אבל אז אתה, ולמה? כי אז אתה כאילו באמת חושב על מה שאתה באמת רוצה להרגיש טוב. עכשיו, השאלה שלי לך זה כמה אתה באמת ממוקד במהות של הרצון שלך. כמה אתה באמת מחובר לרצון הפנימי של אני רוצה להרגיש טוב. אני לא יודע להגיד לך כמה. כאילו, לא יודע איך לכמת את זה, אבל אני כן חווה שזה עדיין מותנה. במשהו. מה מותנה במשהו? להרגיש טוב. אני חווה שאני רוצה להרגיש טוב. אבל אתה אומר שאתה רוצה להרגיש טוב שהוא לא מותנה במשהו. נכון. אז איך יכול להיות שלהרגיש טוב שלא מותנה במשהו, הוא מותנה במשהו? האמת שאני לא... יש תגיד... אני לא בטוח שאני רוצה להרגיש טוב שהוא לא מותנה במשהו. אוקיי, אז בוא נברר את זה. תקשיב, זה דברים, זה הבדלים רציניים. כן. אתה יודע, כאילו זה הבדל גדול. כי המוח שלי עדיין הוא אולי ככה, אולי דרך שם, אולי זה, אולי... כלומר, אני עדיין... אבל מה אתה רוצה מלכתחילה? מלכתחילה מה אתה רוצה? להרגיש טוב. לא, איזה טוב? טוב שתולי בדברים או טוב שלא תולי בדברים? אוקיי. אני צריך להביא את ההבדלים ביניהם. אני אסביר לך, מה ההבדל? אוקיי. אם דוגמה נגיד עכשיו... מה אנחנו נגיד לגרום עליו להרגיש טוב? כסף, מה נשנה? תגיד שאתה מרגיש רע מזה שאתה רעב. אוקיי. דוגמה. אתה אוכל ואתה מרגיש טוב. מה אתה מרגיש? פשוט כרצונך. אמת? כן. האם אתה רוצה את התחושה הזאת להרגיש פשוט כרצונך? האם אתה רוצה להרגיש אותה רק כאשר קורים דברים מסוימים? או שתגיע למצב שבו פשוט תמיד תהיה כרצונך בלי להיות תלוי במה שקורה. זה שני דברים שונים, כי אם אתה אומר אני רוצה שיהיה תלוי בדברים מסוימים, אז אתה צריך לרדוף אחרי הדברים האלה,
או לשנות המוח. כאילו איך אני אדע? איפשהו נגיד, בוא נגיד אני מרגיש טוב לא באופן מותנה, המציאות תמיד כרצני, אז אני שואלת איך אני בכלל אדע שאני מרגיש טוב? אתה כבר לא תדע יותר, אבל אתה תרגיש טוב. מה, אתה מוכן לסבול כדי לדעת שאתה לא סובל? כאילו, מה אכפת לך? מה אתה רוצה? להרגיש טוב, נכון? אז תרגיש טוב. מה אתה רוצה? להרגיש טוב או לדעת? לא, אני רוצה לדעת שאני מרגיש טוב. מה אכפת לך? אתה תרגיש טוב וזהו. אבל זה שעוד פעם, זה שאלה פנימית. עכשיו אני שואל אותך עוד פעם, איזה טוב אתה מחפש? תקשיב, השאלות האלה, תקשיב. קודם כל, השאלה הבסיסית, מה אתה רוצה, זו שאלה חשובה. כן. או בוא נאמר שאין שאלה יותר, זה לא אמת מה שאני אומר, כי יש שאלה יותר חשובה ממנה, אבל באופן יחסי בשפת העם, אין שאלה חשובה יותר מהשאלה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זאת השאלה הכי חשובה. אבל אני אומר, אחרי שאתה אומר, טוב, אז מה אני באמת, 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 באמת רוצה? רוצה להיות מאושר, רוצה להיות משתום. עכשיו, השאלה היא, איזה סוג אושר אתה רוצה? כי זה נתיבים אחרים. אם אתה אומר, תקשיב, אני רוצה להרגיש אושר שהוא בלי תנאים, אתה צריך ללכת לכיוון אחד. אם אתה אומר, אני רוצה אושר שיתנאים, זה כיוון אחר, זה כיוונים שונים. יש כמה דרכים להסתכל על זה, אני גם לא בטוח שאני בכלל רוצה משהו. יכול להיות, מזווית הפוכה, שאני פשוט לא רוצה לרצות. יכול להיות שהרצון מטריד אותי מעצם זה שאני רוצה, ושאני שואף לבטל אותו כל הזמן. ונניח שזה נכון, אז זה מקביל, זה יותר דומה לי אני רוצה להרגיש טוב בלי תנאים, מאשר אני רוצה להרגיש טוב עם תנאים. נכון. כי אם מה שאתה רוצה זה בכלל להיפטר מהרצון, אז איך אתה חושב להשיג את זה דרך... דרך דברים, כי דברים שנותנים לך הם לא פותרים אותך מהרצון, הם כאילו רק ממלאים לך אותו, אבל לא פותרים אותך ממנו. כן. למה אני מעלה את זה? כי יש את העניין של הדלתא, כאילו, שאני חווה את זה דרך השינוי, דרך מה? דרך זה שהרצון מתמלא, שהרגע הוא לא היה ככה, ואז יש את החוויה הזאת, ואחרי כמה זמן, אני פשוט אבל חושב אני שואל את עצמי, אחרי כמה זמן זה בגלל שאני מתרגל לטוב, או שזה בגלל ששוב רצון בעצם? ואז, אתה יודע מה אמרתי? בערך. אבל אני יותר נוטה לכיוון הזה שאני רוצה באופן מוחלט. באופן מוחלט להרגיש טוב, באופן מוחלט שלא יהיה רצון. אני לא יודע. אז איך יכול להיות, אם אתה חושב שזה מה שאתה רוצה, אז איך יכול להיות שאתה עדיין חושב להשיג את זה דרך מטרות מוגדרות? אני כבר פחות. כלומר, אבל למה זה לא באופן מוחלט? אני מנסה, תקשיב, באופן יחסי כולם יודעים אותו, אני מנסה על באופן מוחלט. בוא תנסה להסתכל פנימה. כן, עדיין בספק. אני עדיין חושב אולי זה כן נמצא דרך הגשמת מטרות. אולי זה כן נמצא דרך אולי כן יש לזה תנאי, אני לא בטוח שזה. אבל זה אומר שאתה כנראה לא מבין את מה שאתה עצמך אומר. אוקיי. אתה מבין למה אבל? לא. כי אם אתה מנסה להשיג, להגיע למצב שבו הרצון שלך יכבה, אז מה זה קשור להשיג מטרות? איך זה יכבה אותו? האם קיומו של הרצון תלוי בהשגת המטרות? האם אחרי שאתה משיג... בהשגת מטרות מכבה אותו? איך אתה אומר, נגיד שאתה רוצה כסף, ואני אתן לך 100 שקל, זה גורם לך פחות לרצות כסף? זה ישפיע על כמה כסף אתה רוצה? כן, אני חושב רגע. כלומר, אם אני רעב ואני אוכל, אז... אתה תרצה פחות כסף? אתה כבר לא תרצה... טוב, אבל... פחות אוכל. אה? פחות אוכל. באותו שנייה. בדיוק. כן, אבל כמה שניות אחר כך אתה תרצה לאכול עוד? נכון. ודבר נוסף, תזכור, שגם כשאתה רעב ואתה אוכל, אתה עדיין רוצה שיהיה לך אוכל בעוד 50 שנה. הרצון שיהיה לך אוכל לא נגמר כשאתה אוכל. אחד הסיבות שאתה עובד, זה כדי שבעוד 50 שנה יהיה לך אוכל. אמת או לא אמת? אצלי זה קטע מעניין, אני אוכל ואני אומר לך שיש מעניינות במוח שלי שאני חושב שפתר לי את הבעיה לנצח שזה לא יחזור שם. אבל האם זה נכון שאתה קם בבוקר לעבוד גם כדי שבעוד 50 שנה יהיה לך מה לאכול? מזווית מסוימת. מה, לא נכון? בן אדם תחושת אחריות גדולה, כנראה פועל ככה. מה אחריות גדולה? כל בן אדם שחוסך לפנסיה, כל בן אדם שרוצה לחיות ולא למות הוא עובד כדי שלא יחסר לו מה לאכול. זאת אומרת, שלמרות שאכלת, זה לא מנע ממך להפסיק לרצות אוכל. אתה אומר, אתה הרצון, אני רוצה שיהיה לי מזון ואני לא רוצה להיות רעב. הרצון הזה לא נעלם. גם כשאתה שבע, אתה הולך, תראה, אריה, נגיד כך אריה, נגיד שהוא שבע, הוא הולך לנוח.
פורמלית לפחות הולך לנוח, אבל בן אדם, גם כשהוא שבע, אתה יודע, ההיגיון הבסיסי אומר שאם אתה שבע, לך לנוח, מה חסר לך? לך שב, תשתזף, תהיה רעב, לך תעבוד, תשיג כסף, תקנה אוכל, תשיג מזון. אבל בפועל, גם כשאתה שבע, אתה הולך לעבוד. למה? כי אתה אומר, נכון שעכשיו אני שבע, אבל מה יקרה שאני ארעב עוד כמה שעות? כאילו, מה אז יהיה? אז כאילו הרצון, אני לא רוצה להיות רעב, כן. הוא לא נפטר על ידי זה שאכלת, הוא נשאר שם. כן. אז במובן הזה, נגיד המטרה היא לא יכול להרגיש טוב, נחזור לעניין הזה. אז בעצם אני עובד כדי... כי זה הדרך שהכי קרובה שלי להתקרב לעניין הזה של להרגיש טוב כמה שיותר, שאני אמלא את הרצון כמה שיותר בעצם. שאני אבטל אותו כמה שיותר. עוד פעם. אבל איך ביטלת אותו על ידי זה שמילאת אותו? להשיג כמה שיותר מטרות, כאילו, זה בשביל זה... אתה כאילו אומר לקבל נייחה כזאת, כאילו לקבל מנוחה מהרצון, כי אתה אומר, אוקיי, אם יהיה לי הרבה כסף, אני אוכל מלא הרבה מטרות, ואז אני אוכל להיות רגוע. נגיד, מהזווית הזאת, יש עוד רצונות, אבל כן. אבל זה לא מאופן מוחלט, כמובן, זה פשוט כל פעם ש... למלא אותו כל פעם שהוא עולה. זה לא לפתור את הבעיה, אלא זה סימפטום, זה כאילו לטפל ב... תראה, כשבן אדם אין לו מספיק כסף, נגיד, לדוגמה, אז הוא חושב לעצמו, אוקיי, כשיהיה לי כסף אני מלא את הרצונות. ואז, נגיד שיש לו יותר כסף, ואז הוא מלא את הרצונות, אז טוב לו, ואז פירו רצונות חדשים. אבל אם יהיה לו עוד יותר כסף, אז הוא מלא את הרצונות יותר מהר, ואז הרצונות החדשים יבואו יותר מהר. כן. ואם יהיה לו הכי הרבה כסף בעולם, אז הוא בשנייה אחת ימלא את כל הרצונות, ואז הוא יראה שעכשיו הוא נשאר עם רצונות חדשים שהכסף לא מצליח למלא אותם. כמו מחלה קצת. אה? כמו מחלה קצת, כמו וירוס שמתחזק. כן, אבל אני אומר משהו אחר, אני אומר שאם יהיה לך יותר כסף, אז יגיע מצב שאתה אפילו לא תוכל לדמיין שהכסף מלא לך את הרצונות. כאילו כשאין לך מספיק, אתה אומר אוקיי. זה שם, אבל... אתה אומר, אם יהיה לי, אולי זה מלא לי את הרצון. אבל אם נגיד יהיה לך הכי הרבה כסף בעולם, אתה לא תוכל אפילו לדמיין שכסף יכול למלא לך את הרצון. נכון. כי אתה כאילו, תגיד, הנה, כל מה שאני רוצה אני קונה ואני עדיין נשאר לרצות. אני עדיין נמשיך לרצות. אתה כאילו לא יכול לדמיין, כאילו, כאילו בוא נגיד, אם בן אדם נגיד נהנה לשנייה, ואז הוא מתחיל לרצות. אם יהיה לך את כל הכסף שבעולם, אתה יכול להשיג את כל המטרות, אתה אפילו לא תלך להשיג אותם, כי אתה תדע בראש אחרי שתשיג אותם, אתה תהיה במצב הנוכחי. אתה כאילו, לפני שתשיג את הרצון, אתה כבר תגיד, כן, אבל אני מראש יודע שאני רוצה עוד משהו. אפילו אתה, את הדקה מנוחה לא יהיה לך. כן. אם אתה מבין את זה, ואתה מבין שמה שאתה ב... אז טוב, טוב, אז מה אני באמת רוצה? למלא את הרצון, להיפטר מהרצון. או למצוא טריק, שלא יהיה קונפליקט בין לבין המציאות. באף פעם. זה אותו דבר. דומה, okay. לא בדיוק אותו דבר. אני חווה שהוא נולד מהפער, כאילו. נניח. אוקיי, עכשיו השאלה היא עוד פעם. אני רוצה בשיחה הזאת לנסות לעזור לך להבין מה אתה רוצה ומה בדיוק, כאילו לנסות להגדיר מה בדיוק אני רוצה. האם אני רוצה להרגיש טוב? אוקיי, אז אני רוצה להרגיש טוב. בוא נניח שאני רוצה להרגיש טוב. איזה טוב אני רוצה להרגיש? כאילו בוא תנסה, תקשיב, שאתה היית ילד, אני מניח שאמרו לך, אתה יודע, אם תעשה ככה זה לא טוב. אם תעשה ככה יהיה לך רע. נכון שאתה רוצה להרגיש טוב? תעשה ככה. תקשיב, אם תעשה ככה ניתן לך עוד שיהיה לך רע. כן. אתה רוצה להרגיש טוב? לא רוצה להרגיש טוב? רוצה להרגיש טוב? לא רוצה להרגיש טוב? אוקיי. ואז אמרו לך, אוקיי, תעשה ככה ויהיה לך טוב. תעשה ככה ויהיה לך, אם תעשה ככה ויהיה לך, אוקיי. עכשיו זה ילד. אם אתה מסתכל כאדם בוגר, כאילו מעבר לזה, אתה אומר, בוא ננסה להסתכל על זה מבחוץ, בוא נראה מה אני באמת רוצה, והאם באמת הדרך המוצעת, האם באמת היא דרך אופטימלית, האם באמת הדרך של לך תעבוד וזה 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 וזה, ויהיה לך עוד רצונות ועוד סיפורים, האם באמת זאת הדרך להשיג את מה שאתה רוצה? תראה, כי עד כה עוד לא נמצא בן אדם אחד, אבל דווקא לא נמצא בן אדם אחד, הכוונה עוד לא נמצאו אנשים שאמרו, אוקיי, כן, הלכנו לפי השיטה הזאת והיא עבדה לנו באמת, עבדנו קשה ושמנו מה שרצינו.
והפסקנו לרצות, או משהו כזה. הלכת בדרך הנכונה ו... עכשיו, אם יבוא מישהו טיפש, סלש חכם, ויגיד כן, אבל גם אתה רוצה, נעליי, כאילו, אבל גם אתה רוצה, אני אומר, נכון, גם אני לא הצלחתי, בסדר? עכשיו אנחנו, בוא ננסה ביחד למצוא פתרון, כאילו, אתה ממה אני מקווה? כן. בסדר, אבל גם אתה. כן. אין בעיה, גם אני, אבל בוא נמצא פתרון עכשיו ביחד. בוא נעשה ביגיון, כאילו, מה התכלית של הדבר? כך נגיד את ביל גייטס, לדוגמה. אתה חושב שיש לו פחות תרדות ממך? לא. אתה כאילו מבין את זה? כן. אתה כאילו מסוגל לקלוט שהוא קם בבוקר, יש עוד דברים שמטרידים אותו, לא פחות מה שמטרידים אותך, בכל שהוא בחרדות מסיפורים אחרים, מעניינים אחרים. כן, אבל יש לו את הסיפורים שלו. אז ככה אנשים מצליחים, נגיד. יש להם את התסבוכות שלהם. כאילו, אין מישהו ש... אין מישהו שהלך לפי הספר וזה עבד לו. כאילו, אף אחד שהלך לפי התקנון זה לא הצליח לו. המסלול שאומר, רוץ, תשיג את הרצונות כדי להתמודד איתם. זה שמסתכלים על זה ברמה שטחית, ברמה כסף, זה קל להבין. אבל זה מיד אהבה. יש מישהו שרץ אחרי האהבה ומה... גם זה, גם זה נקרא שטחי בעיניי. אני אומר, יש יותר עמוק שזה... נגיד בן אדם שהוא... פשוט כבן אדם, הוא בן אדם... שמסיבה מסוימת הוא יותר אוהב את עצמו, אני לא יודע. והתוצאות שלו יותר טובות. מה זה נקרא יותר אוהב את עצמו? הומלס אוהב את עצמו? אני לא יודע. תראית פעם מישהו שיותר אוהב את עצמו מישהו אחר? כן. כן? כן. תן דוגמה. שאלה איך אתה מודד אהבה. מבחינתי כל פעולה שבן אדם עושה זה מעיד על חוסר אהבה. אולי זה שהוא רגוע דווקא. הוא יותר רגוע... יש מנהם שלא עושה פעולות? לא. כל פעם הוא עושה פעולות. זה עניין יחסי, אבל זה עניין יחסי. הוא עושה פעולות, יכול. אני לא יודע, הוא יכול שהוא... אתה יכול להגיד רק מישהו שמת. אולי אמיתים אוהבים את עצמם כל כך, שהוא לא עושים כלום. נכון. אתה מזווית בשם, אתה יכול להגיד, אוקיי, אז הקיר הכי אוהב את עצמו. הנה, תראה, הוא נמצא פה. הוא לא זז, הוא לא מתלונן, הוא לא מדבר, הוא לא מגיב, הוא אוהב את עצמו, טוב לו עם עצמו, הוא לא עושה כלום. מה זאת אומרת, שאתה מנסה להיות קיר כאילו? אבל אני חושב שיש אנשים שהם יותר בהרמוניה עם החיים, הם פחות בהתנגדויות. שהם פחות חיים כאילו? במובן מסוים. מי יותר בהרמוניה עם החיים? הקיר. הקיר, ומי עוד יותר בהרמוניה עם הקיר? עם המציאות האוויר. הוא כלום בכלל, כאילו אני נמצא, זה בכלל לא. כאילו המציאות עוברת דרכו, וכאילו הוא לא מפריע לאף אחד לעבור. נכון. הוא לא מפריע לאף אחד, אף אחד לא מפריע לו בזה, אז מה זה אומר? אז אתה מנסה כאילו להיעלם אולי? כאילו זה ההרמוניה, זה ההרמוניה, כאילו מה שאתה מנסה להם, כאילו אתה מנסה מבין אדם להפוך להיות קיר. ונניח שאתה רוצה להגיע להרמוניה. האם אתה חושב שהמרדף אחרי הרצונות יוביל אותך, אוקיי, עכשיו נהייתי קיר. טוב, אם יהיה לי מספיק כסף, מספיק זה, מספיק זה, אז אני אקנה הכל, ואז אני אהפוך להיות קיר. איך תגיע לזה? איך זה מוביל? מאיפה הייתי הקפיצה הזאת? לא, זה ברור לי לגמרי שזה לא. בעניין של הרצונות וכאלה. פשוט שנראה לי שיש אנשים שהם פחות יש להם רצונות. או שהם יותר מתמלאים, אני לא יודע, הם... זאת האמת. אתה יכול להגיד, זה נראה שהם פחות רצים אחרי הרצונות, אבל האם אין להם רצונות? כן, נראה שהם יותר רואים את ההיפוכים אולי, הם יותר פתוחים לאופציה הזאת, או לאופציה הזאת, גם זה טוב, גם זה טוב, משהו שונה אצלם בשכל, זה יכול להיות. רצונות זה העדפות. כן. אתה מכיר אנשים שאין להם העדפות? אתה מכיר משהו שיש לו פחות העדפות? עכשיו, אתה עכשיו מה שאתה תגיד, אתה תגיד לי, כן, יש מישהו שלא אכפת להם ככה או ככה, כן, אבל הקיר עוד יותר פחות אכפת לו. אז אתה עוד פעם, אז אתה מנסה להיות קיר? יכול להיות, ברמת ה... לא, כי ברמת ההגדרה, אתה אומר, אוקיי, אבל יש לו פחות העדפות, זה פחות משנה לו אם יהיה מים, אם לא יהיה מים, פחות משנה לו הבריאות שלו, פחות משנה לו הכסף שלו, פחות משנה לו החיים שלו, פחות משנה לו הכל. אוקיי, בן אדם מת, לא אכפת לו מה הוא יאכל, לא אכפת לו מה הוא ישתה, לא אכפת לו איפה יקברו אותו, לא אכפת לו הוא כבר מת. תחתוך אותו, לא אכפת לו. אז אתה מנסה כאילו להיות בן אדם מת. איפשהו...
ובבית מסוים, גם בן אדם מת אכפת לו. מה אכפת לו? אם נגיד, נגיד תשים פה מישהו מת, ותנסה לעבור דרכו, הוא לא ייתן לך. הוא עדיין מתנגד שתעבור דרכו. זאת אומרת שהאולטימטיבי שלא מתנגד לכלום, זה הוא שלא קיים. אז אם אתה מנסה להיות לא קיים, אם אתה מנסה להיות לא קיים, איך בדיוק אתה הולך להשיג את זה באמצעות מה? כאילו, מה התהליך שאתה הולך לגרום לעצמך להיות לא קיים? זה כאילו נשמע את מה שאתה אומר שהקונפליקט, או כאילו מה שאני לא אוהב זה להיות חי, להיות משהו, להיות כאילו. מצד שני, אתה תמיד טוען שאתה מנסה להיות משהו. אחד הדברים שהכי מפחידים אותך זה להגיע למצב שלא תהיה כלום. אתה אומר, מה, אני אגיע למצב שמי שירצה לעבור דרכי יוכל לעבור דרכי אם אני לא אתנגד? באמת? כן. אתה אומר, מה, אני כלום? מה, אני, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה ולא... זה יתרונות וחסרונות. ולהיות כלום. עכשיו, אמרנו, מה יש בזה חסרונות? כן, איזה חסרונות יש בזה? שיכול לעבור דרכי, שאני כלום. אבל למה זה חסרונות? אם אתה משהו, זה חסרון שאתה גם כלום. אם אתה רק כלום, זה לא חסרון. אבל עוד פעם, בוא, אני רוצה ככה, בוא ננסה להתבונן יותר טוב עוד פעם על מה אתה רוצה, אז מה אתה רוצה בעצם? מה הדבר שאתה קם בבוקר, המטרה שאתה מנסה להשיג בחיים האלה, מה המטרה? להרגיש טוב ורק טוב. מה זה אומר? שהרצון שלי אחד עם המציאות. אחד? אחד. אוקיי, איך משיגים את זה? תמיד או לפעמים או בדרך כלל או מה? עם תנאי, בלי תנאי, תלוי במזג האוויר, לא תלוי במזג האוויר, בשלילתך, לא בשלילתך. יש המון אופציות. שמע, האמת היא... אני לא יודע, אני כאילו לא יודע איך לענות על השאלה הזאת, אני כאילו חושב. תראה, אם אתה לא יודע איך לענות על השאלה הזאת, אז איך... כאילו שאני שוקל את האופציה הזאת מרגע, אבל אני רוצה גם שאתה... לא, אני רק רוצה להסביר לך משהו, שתבין. שאם אתה לא יודע לענות על השאלה הזאת, זה מגדיל את הסיכוי שלא תשיג את זה. כן. כי מאוד יכול להיות שזה נמצא פה, בגלל שאתה לא יודע לענות על השאלה הזאת, אתה פשוט לא לוקח את זה, כי אתה אומר, לא, אולי אני רוצה להגיע לשם, אני עוד לך... אתה כאילו נגיד נכנס לחנות, ואומרים לך, מה אתה רוצה לקנות? אתה אומר, אני רוצה לקנות משהו. משהו, כלשהו. מה אתה רוצה לקנות? לא, אתה יודע, אני חושב על זה עדיין, אני לא יודע. אז השאלה היא בעצם באופן מוחלט או באופן חלקי? זה מה שאני שואל את עצמי. תקשיב, השאלות האלה הן שאלות קריטיות. השאלות האלה הן שאלות איזה טוב אתה רוצה להרגיש. טוב שיכול להיעלם או טוב שלא יכול להיעלם. אני אספר לך עכשיו עוד סיפור שאולי אף פעם לא חשבת עליו עד היום. למרות שאולי חשבת אבל לא שמת לב שחשבת. נגיד שיתנו לך להרגיש טוב, אז אתה אומר, אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו אני אגיד לך, אוקיי, כך תרגיש טוב. כל טוב שאתה לא תרגיש, הוא בעצם טוב לא מוחלט. כי אם הוא מוחלט, אז איך יכול להיות שהוא לא היה עד עכשיו? נראית מה אמרתי? כן. נגיד שעכשיו תרגיש טוב, נגיד שבוא אלוהים ונגיד, תקשיב, מה אתה מבלבל את המוח, אליעד, תביא, אני אתן לך פתרון יותר טוב, בוא אליי, אני אתן לך להרגיש טוב. נניח. אז הוא יגיד לך, אוקיי, ותרגיש טוב. אבל אם הוא גורם לך להרגיש טוב, וזו תחושה חדשה שלא קיימת כרגע, שאם הטוב שאתה מחפש הוא תחושה שכרגע אתה לא מרגיש אותה, תקשיב טוב טוב מה אני אומר. אם הטוב שאתה מחפש זו תחושה שכרגע אתה לא מרגיש אותה, זה אומר שהיא לא מחויבת. כי אם אתה לא מרגיש אותה כרגע, נגיד שתתחיל להרגיש אותה, תגיד רגע, אבל יש גם טוב שאני לא מרגיש אותה. אז היא לא מוחלטת, אז כאילו מה עשינו בזה עוד פעם? אז עוד פעם אני תלוי עכשיו באיזו תחושה. זאת אומרת שבמילים אחרות אתה בעצם מנסה להרגיש טוב שקיים כבר כרגע. אתה אומר, אוקיי, אני כרגע מחפש איפה בתוכי אני כבר מרגיש טוב ואני רוצה להרגיש אותו. כמו שזה לא פרדוקס, כי אם אתה... אם הוא בתוכך ואתה לא מרגיש אותו, אז כאילו, אז עוד פעם יש אופציה שלא תרגיש אותו. אתה הבנת מה אני אומר בכלל? לא לגמרי, כי... בערך? משהו? אז מה אם זה לא מחויב? כאילו, למה זה קריטי? אז זה לא מספיק טוב. אתה לא רוצה בו שקט, אתה לא רוצה לדעת, אני מרגיש טוב וזהו. זה לא יכול להפוך להיות מחויב?
זה לא יכול להיות כאילו... אני רואה, איך הוא יכול... אם אתה יודע בוודאות שהיה זמן שהוא לא היה, אז איך הוא יהפוך להיות מחויב? אם אתה יודע בוודאות שהיה זמן שהוא לא היה, אז אתה יודע שהוא לא מחויב, כאילו, רק סרמון את עצמך. אה? כי הוא הגיע. מה הגדרה של מחויב? שלא יכול לא להיות קיים. כן. אבל אתה כבר יודע שהוא לא היה קיים. אז איך הוא יכול להפוך... כן. איך הוא יכול להיות... כן, אז השאלה... איך הוא יכול להפוך להיות טוב... נכון. שלא יכול לא להיות קיים, הרי הוא כבר לא היה קיים מלכתחילה. אם אתה מספיק, אם אתה מספיק דואג לאינטרסים שלך, אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב ולהיות בטוח שהוא גם תמיד יהיה שם. ולכן אתה לעולם לא תוכל להרגיש אותו. כי אם הוא עכשיו לא שם, הוא גם לעולם לא יהיה שם. אז אולי אתה צריך לחפש תחושה כלשהי שכבר נמצאת כרגע. אבל אם אתה כרגע לא מרגיש אותה, אז זאת פעם היא כבר לא תמיד שם. כן, אני מבין מה אתה אומר. מה אתה אומר? אני אומר שצריך לבדוק מה האמת. כאילו אם זה שם או זה לא שם. ואז אם זה לא שם, אז זה לא שם. אם אתה עוד יותר חכם, אם אתה עוד יותר חכם, אתה עוצר את כל המשחק, ואתה אומר, רגע, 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 בוא נתחיל מההתחלה בכלל. מה זה אני רוצה להרגיש טוב? לפני אני רוצה להרגיש טוב איזה סוג טוב. מה זה אני רוצה להרגיש טוב? מה זה הטוב הזה? למה לעזאזל אני רוצה את התחושה הזאת? מה יש בה שאני כל כך רוצה אותה? כאילו, אתה מבין? כי כל מה שדיברנו עד עכשיו זה, אוקיי, אני רוצה את הטוב ככה, אני רוצה את הטוב ככה, אני רוצה שהוא יהיה עם תנאי, בלי תנאי, תלוי בי, לא תלוי בי, מחירה שלי, בלי מחירה שלי, תמיד, לא תמיד. מה זה? זה צורה. אבל למה אני רוצה את הטוב הזה מלכתחילה בכלל? כאילו, מה יש לי? מה נתפס בג'וק במוח שאני רוצה את התחושה הזאת? מה זה הטוב הזה? מי בכלל החליט שהטוב הוא טוב? מי החליט שכרצונך זה יותר טוב ולא כרצונך? זה כאילו המשחק. זה כאילו המשחק. המשחק או האסון? הוא גם משחק וגם אסון. גם משחק וגם אסון. תקשיב, כדי להרגיש שהחיים הוא משחק, אתה צריך לדעת שיש לך את השליטה להפסיק אותו. צריך, כדי להגיד זה משחק, אתה צריך שיהיה לך את האופציה להגיד כן, זה משחק, כי אני יכול לנוח בצד. אבל אם אומרים לך, תקשיב, זה לא משחק, אתה תרוץ ותרוץ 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 עד שתמות. במשחק, במשחק. אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה את המשחק הזה, המשחק הזה הוא משחק מחויב, אני חייב לרוץ אותו, אבל אני לא רוצה את המשחק הזה. אני יכול גם להרגיש רע. או להרגיש טוב יחסית. יש את האופציה הזאת. קרה לך פעם שאמרת, אוקיי, אז אני ארגיש טוב, אני ארגיש רע? שמה? קרה לך פעם שהרגשת רע, ואמרת, אוקיי, אין בעיה, אני ארגיש רע. לא מפריע לי. עד כדי כך שהרגשת רע, וידעת שאם תעשה את זה, זה ייתן לך טוב, אמרת, לא, עזוב. לא בא לי, בוא נרגיש רע וזהו. כן. כן. מתי? לאחרונה. מה? כאילו... כי אמרת זה בכל מקרה עשה לי רע. כאילו, כי בכל מקרה זה לא יפתור לי את זה. עוד פעם, שמצאות הייתה נגד רצונך, שהייתה נגד רצונך, ואתה היה לך אופציה שתהיה כרצונך, ואמרת לו, למה שיהיה כרצוני? שיהיה נגד רצוני. לא, לא, לא ככה. כי אני חידדתי את זה יותר, אתה יודע מה אני חידדתי? שזה היה נגד רצונך, ואמרת, אוקיי, שישאר נגד רצוני. לא מפריע לי שזה נגד רצוני, שיהיה נגד רצוני, לא מפריע לי, למרות שאומרים לי, הנה, תעשה את זה, זה יהיה כרצונך. למה לא? זהו, לא, אז התשובה היא לא, וכנראה כי זה לא היה מספיק נגד רצוני גם. אני חושב שאם זה היה, כאילו, אם כן היה לי את האופציה, אז אני הייתי לוקח אותה. ולו מהפחד שזה יחמיר לממש נגד רצוני. לא אכפת לי קצת נגד רצוני, אבל אני לא רוצה הרבה נגד רצוני. אז תגיד לי, אז מה אתה רוצה? מה התחלה? אני מנסה בשיחה הזאת או בשיחות אחרות לנסות לשנות את התפיסה שלך על הדרך שבה אתה משיג את המטרות.
זאת אומרת, אם יש את התפיסה הקלאסית שאומרת, קום, תעשה, תפעל, תנוע וכו' וכו' ברמה החיצונית, אני מנסה לגרום לך לנסות להבין את המנגנון. כאילו לשבת באמת לחשוב מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה הדבר שאני רוצה, למה אני רוצה אותו, מה בדיוק אני רוצה. האם זה שאני אעשה ככה וככה, האם זה ייתן לי את מה שאני רוצה. כאילו לחשוב, להפעיל את המוח, להפעיל את המוח, מה אני רוצה. כי רוב ככל האנשים בעולם, ושואלים את הצבא, אני רוצה, אז אני אגיד, אגיד, טוב, אז אני רוצה זוגיות מוצלחת, אני רוצה, כאילו גם אם ייכנסו פנימה, זה סמל. הם יגידו, אני רוצה משפחה אוהבת. כן. זה חיים בריאים, אתה יודע מה? זה סמל של משהו שזה מייצג אצלם. אבל מה עומד מאחורי המנגנון הזה של הרוצה הזה? מה זה הרוצה הזה? עומד רצון לרק יתרונות, בסופו של דבר. ואיך אתה משיג את הרק יתרונות על ידי מרדף אחרי צורות? אני לא. אני לא, אי אפשר. נראה לי, כאילו. אז למה אם עכשיו יהיו לך צורה, אתה תגיד שאתה רוצה אותה? בשביל המילוי היחסי, ואז כלום, זה כאילו סתם התפשרות, זה לא, זה לא באמת, אני לא באמת יכול להשיג את זה ככה. האמת שאני במצב שאני כבר די אדיש, אני כבר כזה. אוקיי, אז מה עושים, אז מה אתה רוצה יותר? אז מה אתה כן רוצה? מה אתה חושב שאתה רוצה? את הדבר האמיתי. אוקיי, מה זה אומר, איך להשיג אותו? או מה אתה חושב? איך להשיג אותו? בוא נשאל, איך להשיג אותו? צריך לטפל בעניין הזה של הרצון, לראות מה שם, למה הוא לא רוצה את המציאות? אתה חווה את זה כשאתה מדבר את זה? כן. מה זה אומר לא רוצה את המציאות? אתה אומר למה הוא לא רוצה את המציאות, איזה תמונות הולכות לך בראש? הוא רואה פער, הוא רואה פער בין המצוי לרצוי. כשאתה אומר לא רוצה את המציאות, איזה תמונה אתה מדמיין? אתה נגיד לאחרונה לא רוצה את המציאות? זה יכול להיות, זה כל דבר, זה יכול להיות בדקות הכי קטנות. לקום בבוקר ומשהו, תנועה, כל דבר. כל תזוזה, אתה עושה ככה, כאילו כל, אפילו שאתה מדבר איתי, אפילו שאתה מדבר איתי אתה לא רוצה את המציאות. כי אם נגיד אני אומר משהו ואני שואל לך שאלה, והיית רוצה את המצב של השאלה. לא הייתי עונה. לא הייתי נותן תשובה, כי אני רוצה את השאלה. טוב לי שיש שאלה, למה צריך לתת תשובה? אני אומר, לא. הוא שאל שאלה, זה לא טוב שיש שאלה, בלי תשובה. צריך לתת לו את התשובה. כן. ויש לי מטרה בתשובה הזאת, מטרה בתשובה הזאת. כן, אבל אתה בכלל רוצה להשיג מטרה אחרת. כן. תאים בעיקרון, אפילו שתגיד טוב, אז נלך לישון, לא נעשה כלום. אתה לא יכול לעשות כלום, כי בראש שלך גם כשאתה נרדם, המוח עדיין עושה פעולות, גם כשאתה ישן אתה עושה פעולות. כן. גם עכשיו נגיד אתה ישן, אתה נכנס לאיזה חלום, מה אתה עושה בחלום? גם כן משיג מטרות. נכון. זה כאילו הלבישו עליך איזה מערכת של... רצון. אני רואה את זה כאילו... אני חווה את זה כאילו הרצון. יהיה כמו לפרוץ לתוך המערכת הפעלה צריך. זה כאילו הרצון, הוא כאילו... כמו, אתה מכיר את הצפונת שלה ששובים שבויים? אז מענים אותם. אתה מזדהה עם השובה? לא, יש את העניין הזה שכשהם מפסיקים לענות, אז תחושת הקלה כל כך טובה, שהם כאילו אוהבים את השובה על זה שהוא יפסיק לענות אותם, כי תחושת הקלה כל כך טובה. אותו דבר עם הרצון, כאילו הוא מכאיב, אז שאתה ממלא אותו, הוא עוזב אותך, ואז אתה מרגיש טוב מזה שהוא עזב אותך, לא מזה שקיבלת את המטרה, מזה שפתאום לא כואב לך לרגע. משהו כזה. על הסיבוב הבא. כן, תוך... מיד. כל הכיוון הזה, כל הכיוון הזה. מה אתה חושב? מה אתה אומר? אני אומר שאולי, כאילו... ומזווית מסוימת, עצם הרצון הוא גם מציאות. נכון או לא? הוא גם מציאות? הוא חלק מהמציאות. כלומר, בוא נגיד הוא מענה אותי. גם זה המציאות, מה אכפת לי? כאילו מה... למה
שיענה, של כאילו, שיהיה קצר. זה הקטע של ההזדהות עם השווה. הוא רוצה להכניס אותך לשבת, אתה מתחיל להזדהות אותו, שתף איתו פעולה. לא, אבל אם אתה רק כדי שהוא יעזוב אותך. אה? אם אתה רק כדי שהוא יעזוב אותך, אתה לא מזדהה עם העניינים. אבל יש תסמונת שבה אתה מתחיל להזדהות עם זה ששווה אותך. אתה באמת כבר מתחיל לאהוב אותו ולרצות שהוא יצליח לשים את המטרות שלו. אתה לא מכיר את זה? כן, כן. אז מישהו תפס אותך, שם לך רצון. עכשיו כבר אתה חושב שאתה רוצה את זה. כן. תקלוט את זה, זה כמו נגיד שאתה לוקח איזה כלב או איזה רובוט ואתה כאילו מתכנת אותו להשיג מטרות, הוא כאילו מוכן לקפוץ לאש כי יש לו מטרה להשיג. יש לך כאילו איזה רצון, ואתה עכשיו רץ להשיג אותו. כאילו... זהו. עכשיו, תאר לעצמך שיש מצב שאתה רוצה משהו, ואתה אומר, לא בא לי להשיג את הרצון הזה, כאילו... אבל אומר לך, אבל זה גורם לך רע. אתה אומר, אוקיי, לא אכפת לי שאני מרגיש רע. לא רוצה את הרצון, לא אכפת לי ממנו שירגיש לי רע. כן. ואז בא לך רצון יותר חזק, שאומר, כן, אבל אתה לא רוצה להרגיש רע. עכשיו, השאלה... ואז אתה אומר, טוב, טוב, אז אני חייב לך להשיג את המטרה. שאלה אם אתה יכול לבוא לרצון לתך לך, שאומר, אתה לא רוצה להרגיש רע, ולהגיד לו, לא, גם אותך לא אכפת לי. כאילו, גם את הרצון הכי בסיסי, אתה רוצה להרגיש טוב הזה, ולא רוצה להרגיש רע, אתה אומר, לא, לא, גם זה לא מעניין אותי. כי הוא תופס אותך, הוא אומר, לך להשיג מטרה, אתה אומר, לא רוצה. נגיד דוגמה, נגיד שעכשיו יבוא לך בבוקר, לך לאכול, לא רוצה לאכול. אוקיי, מה יקרה? הוא אומר לך, בסדר, אין בעיה, אל תאכל, נראה אותך. אז תכף יבוא אליך, עושה לך תחושות רעות, אני אגיד לך, כן, אתה רוצה לאכול? לא, לא רוצה. אתה לא רוצה לאכול? אוקיי, עכשיו תחיל להרגיש רע, ואז אתה אומר, טוב, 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 נכון, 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 לא רוצה להרגיש רע, בוא נלך לאכול. כאילו, תפס אותך ברצון אחר. אבל אם אני אומר, לא, לא אכפת לי שאני מרגיש רע, אז מה הוא יכול לעשות? כאילו, מה יכול לעשות? מה יכול להגיד לך? אתה תרגיש רע? אבל לא אכפת לך שאתה מרגיש רע. כן, נכון. מה אתה חושב? תראה, להרגיש בכלל זה צורה מסוימת, צורת רגש נגיד. והרצון עצמו הוא גם סוג של צורה. הוא גם עוד רגש אפשר לקרוא לו. גם הרצון עצמו, הנה רגש. אז אם לא אכפת לי להרגיש את זה, באותה אנלוגיה אני יכול שלא אכפת לי להרגיש את הרצון. בלי... יש רצון, שיהיה רצון. שיהיה רצון. אבל אני מדבר על רצון, על לא, יש לי רצון לאכול, טוב, יש לי רצון לאכול. לא, לא, אני מדבר על הרצון הכי פנימי, על הרצון, אני רוצה להרגיש טוב, טוב, זה רק תחושה כזו שאני רוצה להרגיש טוב.